אז אנחנו מתחילים עכשיו את הנושא החדש, שהוא האירוע החשוב ביותר, כמו הקמת המדינה, כמו הכרזת העצמאות, וזה הקמת ההסתדרות. בבקשה. הייתי אומר אפילו יותר, כי מה שקרה במאי 48 זה הכרזה. הכרזה. חוץ מההכרזה לא קרה, בשטח לא קרה כלום, חוץ מזה, כמובן המלחמה שפרצה רשמית בפלישה הערבית יום אחר מכן. אבל מבחינת היישוב היהודי בארץ, כל המנגנונים, בעיקר המנגנון הצבאי, שכן עשה את העבודה במלחמת העצמאות, הוקמו כבר קודם. מתי התחיל בעצם ההקמה של היישוב המסודר, המאורגן, הלקראת מדינה? זה 1920 עם הקמת ההסתדרות. דבר ראשון, לגבי השם של של ההסתדרות. מה זה ההסתדרות? מאיפה באה המילה הזאת? וחשוב כאן להבין. המילה הסתדרות היא באה מהמילה להסתדר או לסדר. מה זה לסדר? זה to organize. Organization. תרגמו את זה לעברית, organization, כן? תרגמו את זה לסדר, להסתדרות, מאותו שורש, סמך דלת רש. היום, אילו הייתה מוקמת ההסתדרות, היו קוראים לה הארגון. כי המילה ארגון היא נגזרת של המילה organize באנגלית. To organize. היום אנחנו עושים את התרגיל הזה שלוקחים מילה בינלאומית או מילה באנגלית, ונותנים לה צליל עברי, כמו טלפון, לטלפן. אוקיי? הפכנו את זה, את הטלפון, לזה. באותם ימים לא עשו את הדבר הזה. באותם ימים עמדו על כך שישתמשו בשורש עברי. ולכן את המילה organization תרגמו לסידור או הסתדרות לסדר, כן? וכו'. לכן, מכאן נובע המילה הסתדרות. הסתדרות פירושו ארגון. השם המקורי שלה היה הסתדרות העובדים העבריים בארץ ישראל. זאת אומרת, הארגון של העובדים העבריים. למה העובדים העבריים? כי המאבקים הראשונים של ההסתדרות הייתה על עבודה עברית. זאת אומרת שהחקלאים במושבות הברון וביישובים שכבר מוקמים, כן, תל אביב ב-1909, ובשביל זה פתח תקווה, עוד קודם לכן, ראשון לציון, כן, ואחרים, זיכרון יעקב, החקלאים, ולא רק החקלאים המקומיים, העדיפו להעסיק ערבים. למה? כי ערבים ציפו לתשלום נמוך יותר. לכן המאבק הראשון, או המאבקים הראשונים של ההסתדרות, הייתה בעצם על עבודה עברית. מה זה עבודה עברית? תעזבו את העובדים הערבים ותקחו עובדים עבריים, כדי לתת להם פרנסה, שיעברו לארץ ויהיה להם במה לעבוד. אז זה נכון שיש פה ערך ציוני וערך יהודי והכל טוב והכל יפה. מי נפגע מזה? הערבים. זאת אומרת, אותם ערבים שהיה להם תעסוקה קודם, פתאום מוצאים את עצמם מפוטרים. אז את מי מאשימים? כמובן את היהודים, אלה שהגיעו עכשיו, על זה שאין להם פרנסה. זאת אומרת שהמאבק על הפרנסה כבר התחיל אז, ב-1920. הייתי אומר אפילו עליי, קודם לכן, אבל כאן זה כבר הפך להיות למאבק מאורגן. ומול ההתארגנות היהודית, אתה מוצא התארגנות ערבית. זאת אומרת, המאבק על העבודה כבר יצר בקרב הערבים את התחושה שאנחנו לא יכולים להילחם כאנשים בודדים, כי הבודדים חלשים, אתה צריך להתארגן וליצור איזשהו יחד כדי להתמודד מול הפלישה היהודית שלצורך עינינו כאן לקחה לנו את הפרנסה. עדיין לא דיברו על לקחת את הארץ. כך שבסך הכל ייסוד ההסתדרות של 1920 הוא בעצם נתן דחיפה לשתי עגלות בעת ובעונה אחת. הוא יצר את ההתארגנות היהודית על הבסיס הכלל ארצי, כי מה לעשות, זו הסתדרות, זה ארגון. מצד שני, גרם לערבים להתחיל לחשוב בכלל, ולא רק בפרטים או חמולות מקומיות או דברים כאלה.
ושני התהליכים הללו בעצם מביאים את שני הציבורים, היהודים מצד אחד והערבים מצד שני, להקים או להתארגן האחד כנגד השני. ההסתדרות עצמה הרי יצרה הרבה מאוד ארגונים, שיצאו מארגון השומר, שהתפתח לך מכן לארגון ההגנה, אתה יודע את זה אותו ממני, והרכש של הנשק והאימונים והכל. גם הנושא של התעשייה של כן, התיישבות העובדת, התעשייה המאורגנת, מה שלימים נהיה התעשייה הקיבוצית וכו'. תנועת העבודה, שהיא בעצם התנועה שמביאה הכי הרבה אנשים לארץ, ומביאה וההתיישבות וישובי חומה ומגדל, וכל ההתפתחות המאורגנת של העם היהודי בארץ ישראל, קיבלה בוסט, קיבלה קידום חזק מאוד, החל מ-1920, בזכות הקמת ההסתדרות, זאת אומרת, הארגון של העובדים העבריים, שהיה לו השלכה לאלף ואחד מקומות אחרים. אפילו הייתי אומר, כנסת ישראל שלימים נבחרת על ידי פעילות פוליטית, בהחלט הייתה איזשהו דיריביטיב, איזשהו נגזרת של ההתפתחות הציבורית, הכלכלית, גם ההתנחלות בקרקע, בסופו של דבר הייתה מאורגנת על ידי הארגונים הללו. נכון, לא כולם נכנסו תחת האמברלה של ההסתדרות, אבל בהחלט היא הייתה הארגון המשמעותי ביותר, הרחב ביותר, המגוון ביותר, שבהחלט סחף איתו הרבה מאוד אנשים. ומצד שני, ההתקדמות של היישוב היהודי בארץ, בעיקר עם ההסתדרות, גרם גם לצד הערבי להתארגן, להתאמן, לרכוש נשק, להיות בקשר עם אנשים בחוץ, זאת אומרת, עם מצרים, כמובן, המופתי שעשה את זה יפה, כי המופתי, אל תשכח, גם הוא היה איש האחים המוסלמים. והאחים המוסלמים, החל מ-1928, הם פעילים במצרים. זאת אומרת, והוועידות שיש להם כל פעם, והמפגשים שהיה לו איתם, בהחלט פה מוסיפים גם את הגוון הדתי למאבק הלאומי, הערבי, סלש אסלאמי, כנגד ההתפתחויות בציבור היהודי בכלל, עלייה שהיא כמובן נעשית אז תחת המנדט הבריטי, שכבר התקבל ב-1923, ובהחלט פה אנחנו רואים שתי עגלות שמתקדמות ומתארגנות עם הציבור בארץ, מה שמביא אותנו בסופו של דבר ב-36 לפרוץ מה שנקרא המרד הערבי הגדול, כן, ככה הם קוראים לזה, המרד, כן, הערבי הגדול. בוא נדבר על המופתי. הרי המופתי היה האישיות הבולטת ביותר אצל ערבי ארץ ישראל, נכון? כן, הוא היה, בכלל היה מינוי בריטי. הוא היה קצין בצבא העותומני. והוא היה, כן, תושב בירושלים, כן, משפחת חוסייני הידועה והמוכרת בירושלים. והם בהתחלה ממנים אותו כמשק דת, הייתי אומר, של ירושלים. כן, אחד שירכז את הנושאים האסלאמיים. לא, לא, לא מעבר לזה. רק מה, הבן אדם, היו לו אספירציות הרבה יותר מאשר להיות משק דת של הבריטים. ולקח להם זמן עד שהם הבינו את ההשפעה השלילית שלו. ניסו בהתחלה לאלף אותו. כן, גם אל תשכח שכן, הרברט סמואל, הנציב הבריטי הראשון, יהודי בכלל, ראה בו אדם די חיובי, אדם די נחמד, שאפשר לשבת איתו ולשתות איתו כוס קפה. כך שבעניין הזה בהחלט, המופתי נתן לבריטים איזושהי תחושה שהעניינים בידיים טובות. והוא ידאג, כן, לשקט, לשלווה, לפיתוח והכל. עכשיו, לא רק זה, הוא גם רצה לפתח את ירושלים כמקום לתיירות, לתיירות בריטית. תיירות כמובן צליינית. הוא ראה את הפוטנציאל הכלכלי. אתה מדבר על הרברט סמואל. הרברט סמואל, אבל גם המופתי. גם המופתי. אז הם ראו לפחות בהתחלה את הדברים באופן די דומה, כמובן, לפחות כלפי חוץ. והמופתי מוציא אז, בראותו את
את הפוטנציאל התיירותי של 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 ארץ ישראל בכלל וירושלים בפרט, הוא מוציא אז ספרון מאוד מעניין, אני אראה לך אותו. זה נמצא פה אצלי על המדף, רק שנייה. הוא מוציא לאור את את הספרון הזה. Yeah. A brief guide to אל-חרם א-שריף, זאת אומרת, מדריך מקוצר לחרם א-שריף, שזה בעצם שטח הר הבית, ג'רוסלם, published by the Supreme Muslim Council. כן, יוצא לאור על ידי המועצה האסלאמית העליונה. זה משנת 1930, העותק שבידי זה, אבל הספרון הזה מודפס, נדמה לי שהעותקים הראשונים היו כבר ב-24. הם הדפיסו אלפים רבים מהדבר הזה, לכן זה לא כל כך יקר היום לרכוש את זה, כי יש לא מעט, וזה מקורי. למה? הדבר הזה שימש ככרטיס כניסה להר הבית. ברגע שנכנסת, הורידו את הפינה, פה היה פרפורציה. חירור, והורידו את זה, ואתה נשאר עם זה. העותק שבידי מספרו 2,997. אוקיי? זה היה נומרטו. וזה, התייר נשאר עם הדבר הזה, כמובן בלי הפינה שהורידו לו, שזה הביקורת שהוא נכנס, וכאן ספר באנגלית שמספר על חרם א-שריף. יש גם עותק, גרסה של זה בצרפתית. אותו דבר בדיוק רק בצרפתית, בשביל תיירים מצרפת. המעניין שזה, היות שזה היה כבר משנות ה-20, אגב, זה המשיך להיות מודפס, כמדומני, עד שנות ה-50. הם ממשיכים להדפיס את הדבר הזה ולהפיץ את זה. איפה העניין? כאן הוא נותן טקסט באנגלית וציורים ואיורים וכו'. המעניין כאן מה שהוא כותב, ואני קורא שני משפטים באנגלית, מתוך, כן, עמוד 3. הוא אומר ככה, לגבי אל-חרם, זאת אומרת, שטח הר הבית. Its identity with the site of Solomon's temple is beyond dispute. כלומר, הזהות של אל-חרם א-שריף עם מקדש שלמה, Solomon's temple, הוא מעבר לכל ויכוח. אין ויכוח. These two, זה גם כן, is the spot, זה הנקודה, according to the universal belief, על פי האמונה בכל העולם, universal belief, זאת אומרת, כולל העולם האסלאמי, on which, כן, הנקודה שעליה, וכאן הוא מצטט פסוק מתוך ספר שמואל ב', David built an altar unto the Lord, and offered burnt offerings and peace offerings. דוד בנה שם מזבח לשם, והעלה עליו עולות ושלמים. זאת אומרת, לא רק שלמה בנה שם את בית המקדש, גם אבא שלו, דוד, על הר הבית, הקים מזבח, והעלה שם כן, עולות ושלמים. זה המופתי כותב, כן, בספרון, שכל העולם מקבל אותו, נמצא היום, אתה יכול לרכוש את זה באי-ביי בכמה דולר. זאת אומרת, שבאותה תקופה, המופתי ראה, אפילו בביקורים, בתיירות יהודית, פוטנציאל, אבל כל פעם תיירות מבריטניה, מארצות דוברות אנגלית, והסופרים מוסלם קאנסל, כן, המועצה האסלאמית, אין לה שום בעיה להודות בהיסטוריה היהודית, כן, שלמה, דוד, בהר הבית. כי באותם ימים הוא עוד לא ראה את המדינה. הוא עוד לא ראה שתקום פה מדינה. הוא חשב שהוא יצליח לחסל את הדבר הזה. ולכן לא הייתה לו בעיה להודות בהיסטוריה של הר הבית, כפי שמתועדת בספרון, שהוציאה המועצה האסלאמית העליונה. המופתי בהמשך, כשהוא מבין שהדבר הזה... הנה, אפשר לומר שהמופתי הוא האב המייסד של האומה הפלסטינית? הוא בהחלט היה אדם דומיננטי מאוד, עם הרבה מאוד כוח
גם אישי וגם קריזמה וגם יכולת רטורית. הוא אדם שגם אל תשכח, הוא היה בירושלים. ירושלים נתפסת כאיזשהו מרכז, לא רק אורבני, אבל גם מרכז רעיוני. כן, עם אל-אקסה וכו'. הוא גם זה שהמציא את הסיסמה אל-אקסה בסכנה. זאת אומרת, הסכנה היהודית זה לא רק סכנה שתקום פה מדינה יהודית. יש פה סכנה לעצם קודשי האסלאם. אבל זה יותר מאוחר, יותר מאוחר מהשלב של הכתיבה של החוברת הזאת. כן, תראה, נדב שרגאי כתב על זה את כל העלילה של, את ספרו הידוע, כן? עלילת אל-אקסה בסכנה. כן. אני זוכר על הספר. אבל הוא לוקח את העניין הנגיד פוליטי של מדינת ישראל והופך את זה לעניין דתי. עכשיו, זה לא עניין של לקח פוליטי והפך את זה לעניין דתי. באסלאם אין הפרדה בין הפוליטי והדתי, כמו אצלנו. אנחנו טיפוס מודרניסטי, כן? מדעי הדת הם חלק ממדעי הרוח, ומדינה זה מדעי החברה, זה פקולטה אחרת, זה חשיבה אחרת, זה דיסציפלינה מדעית אחרת. באסלאם אין הפרדה בין דת ומדינה. כן, יש אמרה אסלאמית חשובה, דין ודאולת ואמן. הדת והמדינה הם תאומים, הייתי אומר אפילו תאומים סיאמי, שאי אפשר להפריד אותם. כי ענייני ציבור הם נשלטים על ידי הדת, ואין דבר יותר חשוב לציבור מאשר המדינה. ולכן אין הפרדה באסלאם בין דת ומדינה, זה משהו שהמערבים הביאו. זה התרבות הכופרת, זאת שמצמצמת את נוכחותו של אללה לתחומי המסגד והדת. אללה הוא כל יכול, אללה הוא שולט על הכל, על הכלכלה ועל המדינה ועל הצבא ועל הכל. הרעיון שאללה אין לו מה להגיד על מדינה, כלכלה, הצבא וכו', זה רעיון כופר, רעיון מערבי, רעיון שתכליתו לצמצם את נוכחותו של אללה. לכן זה מנוגד לעצם החשיבה האסלאמית, שרואה באללה את אדון הכל, הכל, כולל המדינה והצבא והכלכלה וכל הדברים. ולכן, בראייתם, הלאומי הוא דתי, והדתי הוא לאומי, ואין, אין, אין, זה אפילו לא שני צדדים של אותו מטבע, זה אותו צד של אותו מטבע. ולכן, ההצלחה שלו, הדתית, תורגמה, או תורגמה, הביטוי שלה היה מאבק לאומי, או מאבק נגד היהודים. עכשיו תראה, כבר ציינו את זה, ב-48 במלחמה, מה הם זעקו? ידבח אל יהוד. מה זה ידבח אל יהוד? שחט את היהודים, אז מה זה יהודים? זה מלחמת דת או מלחמת לאום? כן וכן, גם וגם, שני צדדים, זה אותו סכין, שפועלת את הפעולה הדתית ואת הפעולה הלאומית, זה אותו דבר, מה? אנחנו, לנו קשה להכיל את העובדה שהדתי זה לאומי והלאומי זה הדתי. כי אנחנו הפרדנו בין הדברים הללו. זה לא מה שקורה שם, שם אין את ההפרדה הזו. ולכן לא קל לנו להבין את הראש של שכננו בגלל הנקודה הזו. בכל מקרה... לא, אבל לגבי המופתי, אני מבין שהוא היה גם במובן מסוים קצת פרגמטיסט. זאת אומרת, הוא בהתחלה, כשהוא חשב על תיירות, גם תיירות יהודית, כשהוא כתב את החוברת הזאת, אז התפיסה שלו לגבי יהודים וכולי הייתה תפיסה שונה, שיבואו, שיעלו על הר הבית, ובשלב יותר מאוחר היהודים מסכנים את אל-אקצה, זאת אומרת את הר הבית. טוב, אל תשכח שהספר הזה נכתב נוסח כנראה גם עם הבריטים, זאת אומרת, אומנם זה יצא לאור על ידי המועצה האסלאמית העליונה, אבל אני לא בטוח שהוא כנראה כתב את זה בערבית, והבריטים כנראה עזרו לו לתרגם ולהוציא והכל ולסדר. בסך הכל זו כתיבה אנגלית מושלמת, כן? השפה האנגלית מושלמת, זה לא בגלל שהייתה לו אנגלית מושלמת, אלא בגלל שהבריטים פה היה להם יד ורגל בהוצאה לאור של הדבר הזה, בניסוח ובארגון, ללא ספק. אבל למשל במאורעות 20-21 הייתה לו יד כבר? הוא כבר היה שותף בארגון הזה של... כן. אני כמעט בטוח לחלוטין. שהוא היה מעורב. לבריטים לא הייתה הוכחה שהוא היה מעורב אישית. אבל באותם ימים, זה לא שמצאו את האימיילים שלו, אז לא היה אימייל, לא היה מכתבים. אז הכל היה בעל פה. אגב, לימים זה גם מה שערפת בזמנו. הוא לא נתן הוראות כתובות, לכו תפגרו ביהודים. הוא הכל עשה בעל פה. אז במקרה ששיחה אחת קלטו, וזה פעל נגדו. אבל חוץ מזה הוא ידע להיזהר, לא לתת שום דבר. אבל כמה שאני מבין, המאורעות האלה
סביב כל החג שלהם בנבי, של נבי סמואל, זה שהיהודים לא צריכים להתפלל בכותל המערבי, וזה נוגד את את המחשבה שלו על התיירות, הרי תיירות יהודית רוצה לבוא לכותל המערבי. לא, תיירות בריטית. תיירות בריטית, זאת אומרת, ללא עניין עם יהודי במיוחד או נוצרי במיוחד. הוא רצה ליצור מצב שהשלטון הבריטי פה בארץ הוא איתו. ולכן הוא ניסה לשתף פעולה בכל דרך אפשרית עם הבריטים, גם אם יבואו יהודים או גם אם יבואו נוצרים, זה לא עניינו. אבל מבחינתו, כל אלה הם תיירים שבאים והולכים, זה בסדר. אם הם באים ומתנחלים, זה לא בסדר. ולכן זה היה, זה הדבר שהוא מוכוון תיירות. תגיד לי, אחר כך הוא הלך ושיפץ את אל-אקצא, גם הוא השיג כספים מכל העולם ומהודו וכולי. תראה, הוא לא הראשון בנושא של אל-אקצא. אל-אקצא, אל תשכח, הוא המקום השלישי בקדושתו לאסלאם הסוני, לא השיעי. השיעי, המקום השלישי בקדושתו, אחרי מכה ומדינה, זה העיר נג'ף בדרום עיראק. שם קבור עלי, מייסד השיעה, ועוד אלפים מחכמי השיעה לדורותיה. אז, אבל עדיין ירושלים, כן, היא נחשבת באסלאם הסוני כמקום עלייה כמקום עלייתו של, כן, מוחמד למרום, וכל כל הסיפורים שהמציאו בני אומיה, כן, בשלהי המאה השביעית, כדי לערער את מרכזיותה של מכה. כן, כל קידוש ירושלים באסלאם הסוני היה תחרות בין מכה לבני אומיה, שהם היו, ישבו פה, ובמכה ישבו האויבים שלהם, בני האשם, כן, משפחה. ישבו בדמשק, אני מבין. המרכז שלהם היה בדמשק, אבל ההתנחלות של בני אומיה הייתה על כל האזור. כן. כל אחד תפס הר, תפס גבעה, ושלט עליה. אבל המרכז שלהם היה, השלטוני היה בדמשק, ובגלל שבני האשם סגרו להם את החאג' בשנת 682 לספירה, בגלל ההתנהגות של בני אומיה, אז בני אומיה חיפשו מקום אחר לחאג', אלטרנטיבי, במקום מכה. אז הם לקחו את ירושלים, כי הייתה קדושה ליהודים, הייתה קדושה לנוצרים. הרבה מאוד מהיהודים והנוצרים, אז אני מדבר בשלהי המאה השביעית, התאסלמו, לפחות כלפי חוץ, כדי להשתחרר מהמיסים, בעיקר הג'יזיה, שהטילו עליהם, כי את הג'יזיה גבו מהיהודים והנוצרים כשהם זוחלים על האדמה. כן? כדי לקיים את הפסוק בקוראן, שהם צריכים לתת את הג'יזיה מתוך ידם כשהם מושפלים. אז כשהם מושפלים, זאת אומרת, זוחלים על האדמה, מקבלים ביתה ובורחים מהחדר. אז ככה היו כל חודש צריכים לשלם. אז כדי להשתחרר מהג'יזיה, אז יהודים ונוצרים התאסלמו, לפחות כלפי חוץ, אבל הרי אחרי שהתאסלמו, כבר לא יכולים לחזור מהשוק עם יין, או חזיר, אם זה נוצרי. לא יכולים לקנות, נדען, לולה ואתרוג לסוכות, או מצות לפסח, כדי שיתפסו אותם. ולכן, כך או אחרת, הם עברו לאסלאם. וככה הרעיון שירושלים, עיר קודש, נכנס לאסלאם, דרך אותם יהודים ונוצרים שהתאסלמו לאורך המאה השביעית, בעיקר מאז שבני אומיה הגיעו לשלטון ב-661. אלה שגרים במכה, אז, כן, בני האשם, משפחה אחרת של שבט קורייש, ראו איך שאלה מתנהגים, כיוון שהם נטמעו בקרב הציבור הנוצרי, והרשו לעצמם כל מיני דברים שבאסלאם אסורים, אז מנעו מהם לבוא לחאג', כי הם היו באים לחאג' שיקורים. אז בשנת 682 פרצה מרידה במכה, ולא נתנו לאנשי בני אומיה להגיע למכה, לחאג'. והחאג' הרי זה מצוות יסוד באסלאם, כל שנה צריך לבוא לחאג', בעיקר בשביל לחפר עוונות. אז החליף, כן, ווליד בן, כן, החליף יזיד בן מואביה, החליף האומייה השני, לקח את ירושלים כמקום קדוש, ואז חוברו כל הסיפורים של המסע בלילה, ועלייה לשמיים ירושלים, וכל מיני אלפי סיפורים אחרים, שכל תכליתם הייתה להעלות את קדושת ירושלים על חשבון מכה. זה הסיפור. ככה קודשה ירושלים, וזו הסיבה של קידוש ירושלים באסלאם. רגע, בימי מוחמד לא היה סיפור כזה שהוא הגיע למכה בלילה, לירושלים בלילה. לא, זה הומצא אחר כך. כן. זה כמובן, זה בחדיף,
מיוחס למוחמד, אבל החדית זויף על ידי בני אומיה, בלי סוף זיופים היו. לא אני זועק את זה, כבר לפני 1200 שנה, מוסלמים זעקו על הזיופים שבחדית. ולכן החדית הוא קשה מאוד לדעת מה נכון מה לא נכון. כך שהמחקר המודרני הגיע לחקר האמת בגבי חלק מהחדיתים, אבל ברור שבני אומיה הם אלו ש... תראה, מה היסטוריה... זה חדית? זה התלמוד שלהם? התורה שבעל פה, כן. שזה מקביל למשנה ולתלמוד אצלהם. תראה, היסטוריונים ערבים, אבן חליקן, וואקידי, אבן בטריק, שתיעדו את אותה תקופה, מספרים באופן מפורש שהחליפים של בני אומיה ציוו על הציבור לבוא לחאג' לירושלים ולא למכה. לא רק זה, גם כיפת הסלע, מה, אלה יודעים לבנות כיפות? אלה בדואים. הם גזלו מכנסייה בבעל בק, בלבנון. בני אומיה הכריחו את הנוצרים של בעל בק לעקור את הכיפה של אחת הכנסיות, לפרק אותה, להעביר אותה לירושלים ולבנות אותה מעל כיפת הסלע. כדי שיש שם כיפה יפה וזה, שתתחרה בכנסיות היפות, כן, כניסת הקבר ואחרות שיש בירושלים. דלרון, גם יש להם שם שני מסגדים, נכון? או שני... על הר הבית. יש להם מסגד ויש להם עוד איזה מבנה. יש מסגד, זה החלק, בחלק הדרומי, וזה עם כיפה בצבע אפור. היום היא בצבע אפור. במרכז, או קצת צפונה מהמרכז, יש מה שנקרא כיפת הסלע, שזה בניין בגוון כחול עם כיפת זהב. שזה כיפה, זה קובה, זה לא מסגד, אבל זה... היום הם אומרים שהכל זה מסגד אל-אקצא, הכל, כל ה-144 דונם שבין הכתלים. זה לא מה שהיה תמיד. על פי, יש לי עוד מסמך. מה זה הסלע? הסלע זה אבן השתייה? הסלע אבן השתייה זה סלע של ההר, סלע יסוד של ההר. כי ההר, כן, הר הבית הרי מוקף בכתלים. מה הכתלים הללו עושים? התכלית שלהם הייתה ליישר את ההר. כי ההר הוא הר, כיפה, כיפתי. כן. הלך בזמנו שלמה, הקים 4 כתלים, ומילא אותם באפר, כדי ליישר את השטח. אלה הכתלים המקוריים. הלך הורדוס, הקים כתלים בכותל הדרומי, מערבי וצפוני, רחוקים יותר, רחבים יותר, ומילא את זה באפר, את הכותל המערבי מילא באפר, הכותל הצפוני קצת לא, היה צריך פחות, את הכותל הדרומי, זה, הוא היה יותר תלול, אז בזמן הורדוס, את ההרחבה שעשו בימי הורדוס, לא מילאו באפר, כי פחדו שהאפר הזה ידחף את הכותל ויפיל אותו, אז את ההרחבה הדרומית עשו על עמודים, כבר בימי הורדוס. העמידו על עמודים, ומתחת זה יש חלל, זה נקרא אורוות שלמה. אותם יהודים שנכנסו אחרי, בימי הורדוס ואחריו, מהעיר שהייתה אז מדרום, מה שהיום סילואן, כי העיר ממערב להר הבית לא הייתה אז קיימת, הם נכנסו דרך 3 שערים שנקראו שערי חולדה. עד היום רואים אותם בכותל הדרומי, הם נסתמו עם השנים, אבל רואים עדיין את הקשתות של הכתלים הללו, של השערים הללו, דרכם הם נכנסים, דרך אורוות שלמה, ויוצאים משוגרי מדרגות לפלטו של הר הבית. זה בימי הורדוס. חז"ל לא קידשו, לא הסכימו לקדש את הרחבה ההרודיאנית, בגלל כל מיני עניינים שלהם עם הורדוס, כי הוא היה נבטי וכו'. אז היום היהודים שעולים להר הבית, הדתיים, הולכים בפרימטר, בהיקף החיצוני. לא לדרוך על הדבר הקדוש. בדיוק. כי הקטע הקדוש שקודש כבר בימי דוד ושלמה, זה המרכז, איפה שהיום, פחות או יותר, כיפת הסלע, ויש גם מדרגות שעולות אליה. ההרחבה הרודיאנית לא קודשה, ולכן הולכים למקווה ונועלים נעלי גומי וכו', והולכים מסביב, נזרים לא להיכנס אל הפלטו, כן, אל המישור שנמצא במרכז, ששם נמצא כיפת הסלע. במרכז של הפלטו הזה, הפסגה של ההר, שזה הסלע, רואים אותה. רואים אותה, והיא, כן, לא כיסו אותה, וזה כיפת, ומעל זה בנו את כיפת הסלע, וזה, כן, אבן השתייה.
אז זה הסיפור, זה סיפור גיאולוגי, כן? כשהשאר הוא מכוסה אפר. אז זה לגבי קצת ההיסטוריה הגיאולוגית של, של, של הר הבית, בגדול. המופתי... תגידי, אם מדברים על ההיסטוריה הגיאולוגית, אז זה מתחיל בעצם עם זה שאברהם אבינו הקריב את בנו, גם הוא הקריב אותו על הר הבית. זה על פי המדרש היהודי, כן. עכשיו, טוב, המוסלמים מקבלים את המדרש, בוודאי. או, השאלה היא מי ומתי. שימי לב לספרון הזה. גייד to the west bank of Jordan, כן, מדריך לגדה המערבית של הירדן, וזה על ג'רוסלם. כן. זה ספר רשמי ירדני, שפורסם בשנת 1963, זאת אומרת, 4 שנים לפני מלחמת ששת הימים. בספרון הזה, שאתה יכול לקנות אותו היום באיביי, בעמוד הראשון מצורפת מפה. כן, זה קצת קרוע, אבל כן. כאן הוא מראה, במפה הזאת, הוא מראה את הר הבית, כן, בעיר העתיקה, כאשר על הר הבית כתוב מאונט מוריה. מאונט מוריה. אורי. מה זה מוריה? הר המוריה. הר המוריה, כן. הירדנים. כן. אל-אקסה זה המבנה בדרום הר הבית, עם כיפת הכסף, או כיפה אפורה. מדרום להר הבית יש Valley of Jehoshaphat, עמק יהושפט. ממזרח להר הבית, Tomb of Zakaria, קבר זכריה. אבשלום ספילר, יד אבשלום. ממערב להר הבית, Mount Zion, הר ציון. זאת אומרת, הרבה מאוד עניינים, מדרום להר הבית, מאונט אופל, האופל. זאת אומרת, הרבה מאוד עניינים יהודיים נמצאים במפה הזאת של משרד התיירות הירדני, מפה רשמית ירדנית, שאין לה שום בעיה לדבר על מאונט מוריה, הר המוריה, כן, ויד אבשלום. חצי תנ"ך נמצא פה במפה הזאת. היא לא מפה יחידה, יש לי עוד כאלו, וזה מקורי. יש עוד את המפה הזאת, זה מפת פנורמה, ג'רוסלם עם פנורמה. כן? גם כאן, זו מפה, זה מפה שגם כן יצאה בזמן, זה מלא ב-1961, יצאה בירושלים, וגם במפה הזאת, כן? על הר הבית כתוב מוריה. זאת אומרת, הר המוריה. ויש עוד. אז אתה אמרת אבל לגבי עניין אל-אקצה, שהמופתי, איך התחלנו, בזה לא היה הראשון שאני יודע, שיפץ את מסגד אל-אקצה. אז שוב, מה זה אל-אקצה? אם אתה לוקח את זה רק כבניין שבדרום הר הבית, זה עם הכיפת כסף, מה שכתוב במפות הירדניות, אז זה, יש שם כל מיני, יש שם המינבר, כן, הבימה של הדרשן יוצרה על ידי מישהו אחר. זאת אומרת, כל אחד, החליפים, אמירים, סולטנים, כל אחד הוסיף. אגב, גם בכוח שטח הר הבית, הר המשריף, יש עוד אלמנטים, כל מיני מקומות תפילה, סביל, זאת אומרת, מקום למים, גם לנטול ידיים ורגליים. אבל המופתי בכל אופן הקדיש תשומת לב לעניין, הרי כמה שנים מבין, הוא גייס כספים מכל העולם בשביל שיפוץ רציני. כדי להראות, או כדי להוכיח שהר הבית הוא לא שייך ליהודים. הוא גם ארגן את בית קברות למוסלמים מכובדים שם, נכון? הוא זה שבנה, כן, את בית הקברות. בכותל המערבי, בחלק הפנימי של הכותל המערבי, יש שם כמה קברים. בכל מקרה, רגע, תראה. זה איפה שנקבר אבדול קאדר אל-חוסייני, הוא נקבר שם בבית הקברות שם, נכון? כן. אבל שים לב, על יד שער האריות יש איזה בית קברות, זה בית הקברות הזה. יש גם וגם, יש גם כמה קברים בתוך הר הבית, אבל יש גם בחוץ. תראה, הכותל המזרחי, לאורכו יש אפשר האריות, יש בית קברות.
על השיפולים המזרחיים של ההר ממזרח לכותל המזרחי. למה? ומה תרומתו של רגע, למה הם עשו חג'מין? מה חג'מין עשה בעניין? רגע, למה הם שמו בית קברות ממזרח בעיקר לשער הרחמים? כדי שהמשיח, שהוא כהן, לא יוכל להגיע, כי הכהן לא יכול להיכנס לבית קברות. הבנת? אלא מה? הם לא למדו את ההלכה היהודית, שבית קברות של, של לא יהודים לא מתמם. לא מתמם. בית קברות. ולכן גם כהן יכול להיכנס לשער הרחמים. שאגב, לכן הוא גם סגור כדי שהוא לא יגיע. אוקיי? מכל השערים של, של, של הר הבית, שער אחד סגור. שהוא לא ייכנס, שהמשיח לא ייכנס. זה, יש פה כל מיני דברים שהעיקר שהיהודים לא יחזרו. אגב, המוסלמים בעניין הזה הם לא היו ראשונים, כבר הביזנטים לא נתנו ליהודים להיכנס לירושלים, כדי שחס וחלילה לא יהיה להם כל מיני אספירציות. עכשיו תגיד לי, הביזנטים, כשהם שלטו בירושלים, את אל-אקצה הם הפכו לכנסייה? זהו, שכיפת הסלע, שהיום המבנה המתומן שנמצא במרכז, היה כנסייה. זאת אומרת, היה שם כנסייה, כנראה גם מתומנת, ולכן המוסלמים לקחו את, את אותה ארכיטקטורה והפכו את זה לכיפת הסלע, שסביבה עשו את, ה, את הטוואף, כן, את ההקפות, במקום במכה, כן, ולכן גם הנושא הזה של השמונה פאות של, של, של כיפת הסלע, כנראה מוסבר בכך, א', שהייתה שם כנסייה עם שמונה פאות, שזה אולי נכון, בית, כדי להראות שכיפת הסלע היא כפולה בקדושתה מהקאבה. כי מעל הקאבה, האבן השחורה, במכה, יש מבנה ריבועי עם ארבע פאות. כאן יש שמונה. הבנת? כפול. זאת אומרת, זה כחלק מהרעיון של בני אומיה להראות שהר הבית קדוש יותר ממכה. במסגרת התחרות בין שני המרכזים, בין מכה לירושלים. אז כיפת הסלע היה מסגד. היה כנסייה, ומה היה אל-אקצה? גם כנסייה בזמן הצלבנים. בזמן הביזנטים. בזמן בזמן, לא, אני אומר, יש ביזנטים, ואחר כך באו המוסלמים. ביזנטים עד הכיבוש האסלאמי של המאה השביעית. כן, אבל כשבאו הצלבנים, הם הפכו את אל-אקצה לכנסייה? כן, הם לא היו מוסלמים שם. אבל הם זרקו כל המוסלמים. אבל הם בעצמם התפללו שם וכל זה? ייתכן שכן. אל תשכח שיש להם כנסיות בירושלים, כנסיית הקבר וכו'. זה לא שהיה חסר לכנסיות. הם לא ראו עניין, הצלבנים לא ראו עניין להפוך את מה שנקרא הר המשריף, כן, שטח הר הבית, למשהו נוצרי במיוחד, כי היה להם כל העיר שלהם נוצרית. אז מה הם צריכים גם את זה? אז זה לא היה להם עניין מיוחד בהר הבית, עד דכך שיעזבו את הכנסיות ויעברו להר הבית. אבל, כי גם היהודים לא נתנו להם להיכנס, ומבחינתם היהודים לא היו שיקול. אבל, תראה, לגבי הנושא הזה של אל-אקצה, כאן צריך להבין עוד דבר, וזה חשוב מאוד שהצופים שלך ידעו. אל-אקצה במקור האמיתי, בכלל לא היה בירושלים. אל-אקצה פירושו הרחוק יותר, הרחוק ביותר. הוא אחד משני מסגדים שהיו ליד כפר שנמצא 29 קילומטר מצפון מזרח למכה. שם הכפר הזה זה ג'ורנה. ועל פי מקורות אסלאמיים, לא מוטי קדר, על פי מקורות אסלאמיים, לעדה המוסלמית הקטנה שהייתה שם בימיו של מוחמד, היו שני מסגדים. זאת אומרת, שני מקומות תפילה. האחד קרוב לכפר, ולכן קראו לו המסגד הקרוב, אל מסג'ד אל עדנה, ואילו המסגד השני, שהיה רחוק יותר, על הגדה ממול של הוואדי שעבר ליד הכפר, הוא היה רחוק יותר, לכן קראו לו המסגד הרחוק, אל מסג'ד אל אקסה, אל עדנה, אל אקסה, הקרוב והרחוק. שני מסגדים על יד ג'ורנה, בין מכה לטייף, אוקיי? עיר שהוא היה הולך אליה מדי פעם. זה על אקסה המקורי, על פי מקורות אסלאמיים, לא על פי מוטי קדר. כאשר 50 שנה, תראה, מוחמד מת ב-632.
ב-682, 50 שנה לאחר מכן, כשפרץ המרד של בני האשם במכה נגד בני אומיה, שהשלטו על האסלאם ב-661, והעבירו את הבירה ממדינה לדמשק, אז ב-682 פרץ המרד של אותו עבדאללה בן זובייר, שמנע מבני אומיה לבוא לחאג', אז הם קידשו את המרכז בירושלים, בגלל קדושתו ליהודים ולנוצרים, יהיה גם למוסלמים, ואמרו שאל אקסה שמוזכר בקוראן, שנמצא ליד ג'ורן, הוא בעצם בירושלים. כי כבר עברו שני דורות, מאז שעזבו את שמה, ובני אומיה כבר לא יודעים איפה נמצא אל אקסה באמת, בג'ורנה, ולכן, וחיברו חדיפים, כן, כן, זייפו חדיפים בשם הנביא כמובן, כדי לתת חותם הכשר להחלטה שלהם להביא את החאג' לירושלים, באמצעות הטענה של אקסה שמוזכר בקוראן, הוא בירושלים. ירושלים לא מוזכרת בקוראן. בכלל. מה תרומתו, אם לסיכום הפגישה בינינו, מה תרומתו של חאג' אמין אל-חוסייני בכל הפרשה הזאת? תרומתו לעניין הזה הוא ההדגשה והמשקל שהוא נתן לסיפור הדתי במאבק נגד היהודים. הוא עשה איזה כנס עולמי הרי של המוסלמים בירושלים, לא? סליחה? הוא עשה פה איזה כנס עולמי גם. אלה האחים המוסלמים, יש להם כינוסים כל הזמן. פעמים זה היה, הלך למצרים, פעם הוא עשה גם פה, כן? לכן, מה שאני אומר זה ש... והוא היה חבר בארגון של האחים המוסלמים. כן, חברו הטוב היה חסן אל-בנא, המייסד. היה בהם מפגשים לא מעטים, בדרך כלל במצרים. זאת אומרת, הוא, חאג' אמין, המשקל שלו והתוספת שלו הייתה הדגשת המרכיב הדתי בסיפור הציוני. כיוון שאני אגיד לך למה. באסלאם, היהדות נתפסת כדין בטל, גם הנצרות, דת בטלה. דת שלא קיימת. כי האסלאם הגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות ואת הנצרות. כן, הם לקחו את תיאוריית ההחלפה, כן, the theory of replacement, הנוצרית, ועכשיו האסלאם הגיע לעולם בשביל לבטל את היהדות והנצרות. שיבת יהודים לארצם בחסדי הנוצרים נתפסת בעיניהם היום כקונספירציה יהודית נוצרית כנגד האסלאם. כי אם האסלאם, כי אם היהדות חוזרת לחיים, מהו הרזון דטר של האסלאם? הרי האסלאם הגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות ואת הנצרות. ועכשיו אם היהדות חוזרת לחיים, מה יהיה תפקידו של האסלאם בעולם? זאת אומרת, הסכנה מבחינת האסלאם, שהיהדות חוזרת לארץ ישראל, חוזרת לריבונותה, חוזרת לכוחה, חוזרת לתקפות שלה, חוזרת לחיים, מבחינת האסלאם זה איום קיומי על עצם תקפותו, עצם ערכו, עצם נוכחותו של האסלאם בעולם. למה? למה? כי בראייתו, הריזון דטר של האסלאם, סיבת הקיום של האסלאם, זה להחליף את היהדות ואת הנצרות. ולכן מבחינתם, שיבת יהודים לארצם, ועוד בחסדי הנוצרים, זה דבר שאין להם שום דרך להכיל, שום דרך להבין, שום דרך לחיות איתה. זה דבר שהוא מוציא להם את הג'ננה. מוציא להם את הג'ננה. ולכן, ברגע שהוא מראה שעליית יהודים זה בעצם שיבת היהדות לחיים, מבחינתם זה נורא ואיום. ולכן... תראי, למשל נשיא מצרים היום, הוא נחשב לדתי מאוד, נכון? איזה נשיא מצרי? הנשיא של היום, נשיא מצרים. מה, סיסי? סיסי. הוא נחשב לדתי. היה רק אחד שנחשב שם כדתי, זה היה מורסי, ששלט מאמצע 2012 עד אמצע 2012. לא, מורסי זה האחים המוסלמים, אבל נגיד סעדת נחשב לדתי, אבל לא אחים מוסלמים. סאדאת, בריאת אחים המוסלמים, הוא עשה את עצמו דתי. ומורסי. הוא היה תולה אותם. לא, וסיסי, מה סיסי? לא, מה שאני רוצה לשאול אותך, מנקודת מבט סיסי, כנשיא, והוא גם נשיא ככה פעלתן, אם מה שאתה אומר לגבי היחד של האסלאם ליהדות, אז הוא לא יכול להשלים בשום אופן עם מדינת ישראל.
בכל באמת, מקרה. באמת, מובארק אמר, 1,000 שנים יעברו ואני לא אכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית. כולם, גם מי שעשה איתנו שלום וגם חוסיין וכולם, עשו איתנו שלום כמדינת ישראל נקודה. הם עמדו על כך שהם לא מכירים במדינת ישראל כמדינת העם היהודי, וזה משהו שאנחנו לא הבנו, ולדעתי עד היום אנחנו מתעלמים מהנקודה הזאת. הם הכירו במדינת ישראל כמדינת ישראל. למה? ואיך? יש באסלאם מנגנון של לתת שלום זמני לאויב, אם האויב חזק מדי, מסוכן מדי, ובלתי מנוצח מדי. זה מבוסס על מה שנקרא שלום חודייביה, שלום זמני שמוחמד נביא האסלאם נתן לכופרים של מכה בשנת 628 לספירה, כשהם היו חזקים מדי והוא לא הצליח להכניע אותם. אז הוא נתן להם שלום זמני ל9 שנים, 9 חודשים ותשעה ימים, כן, אפילו לא 10 שנים, בכפר שנקרא חודייביה, וזה נקרא שלום חודייביה. ולכן באסלאם מותר לתת שלום זמני לכופר, אם הוא חזק מדי, מסוכן מדי, הוא בלתי מנוצח מדי. אני מבין שערפאת אחרי הסכם אוסלו אמר את זה, כן, אמר בדיוק כן. את זה בדרום אפריקה. כן, וגם סאדאת, כשהוא עשה את ההסכם איתנו ב-79, הסתמך על פתווה שנתנו לו מאל-אזהר, כן, מהמוסד האסלאמי העליון של מצרים, שמתיר לו לעשות שלום עם הציונים, כמו שנביאנו עליו התפילה והשלום, מוחמד בן אבדאללה, נתן שלום זמני לכופרים של מכה בחודייביה. רגע, ומה למשל היום עם המדינות רגע, המפרץ? רגע, רגע, רגע. מדינות רגע. המפרץ זה אותו רגע, סיפור? אורי, רגע, רגע. איפה העניין? מוחמד הפר את השלום הזה אחרי שנתיים. לא אחרי 10, אחרי שנתיים. ב-630 לספירה, פשט על, כשהאל של מקה נרדמו בשמירה והלכו לביזנס, אז הוא פשט על העיר, חיסל את מי שלא התאסלם, הסלם את מי שהסכים, שרף את כל האלילים, את הקאבה הוא השאיר בגלל החשיבות שלה, לפגני, וככה נגמר שלום זמני של 10 שנים כמעט, אחרי שנתיים. ומזה לומדים המוסלמים את שני דברים. כשאתה חלש ומסכן, אתה יכול לתת שלום זמני לכופרים. הדבר השני זה כשהאללה נותן לך בטובו וחסדו, את היכולת ואת ההזדמנות לחסל את הכופר, אתה עושה את זה גם בתוך תקופת השלום הזמני. וזה מה שיש לנו היום עם העולם האסלאמי. שלום זמני, שימשך רק כל עוד מדינת ישראל היא חזקה, מסוכנת ובלתי מנוצחת. עכשיו מה אני אומר? אם ישראל תהיה חזקה, מסוכנת ובלתי מנוצחת לתמיד, היא תקבל שלום זמני לתמיד. הבנת, אורי? זהו. כך צריך להבין. כך צריך להבין. אותו דבר ספרד. כל מדינות העולם שאינן מוסלמיות, נסבלות על ידי האסלאם באופן זמני, כל עוד הן חזקות, מסוכנות ובלתי מנוצחות. טוב, אז אתה רוצה, אז אנחנו עם המופתי, גמרנו עם פעילותו. ברח לך מכן, עזב, הסית את המוסלמים של בגדד ב-41 כנגד היהודים, הפרהוד שהיה שם, לאחר מכן לתקופה האירופאית שלו, והיטלר והכל, שחיק תמיה, איך אומרים עליו, שחיק עצמו. הוא אפילו במובן מסוים הזיק להם, כי במרד הערבי הגדול למעשה נקטלו כמעט רוב המנהיגים, ואנחנו מלחמת העצמאות יכולנו לתפקד די טוב, כי הם כבר לא היה להם מי להילחם אחרי שנכתבו. כאן צריך להגיד, וזה מה שראיתי לאחרונה מספרים, אבל לא יודע אם הם נכונים. המספר הערבים שנהרגו במרד הערבי הגדול בין 36 ו-9, היה כ-4,000 חבר'ה, 4,000 אנשים. 3,000 מתוכם נהרגו במלחמות ביניהם. בדיוק. וכ-1,000 מולנו, או מול הבריטים. כך שבעניין הזה רק תבין עד כמה הם לא היו מלוכדים, עד כמה הם היו מסוכסכים זה עם זה, עד כמה חלקם בכלל לא רצו לצאת למלחמה, השבטיות והמשפחתיות והלוקליות והלוקל פטריוטיזם וכו'. טוב, אנחנו נדבר על זה. בכל אופן, אנחנו בעצם, מה סיימנו היום? סיימנו היום פחות או יותר הסכם סן רמו פחד.
והנושא של המופתי. והנושא של המופתי. מה שמביא אותנו פחות או יותר למלחמת העצמאות. אוקיי, אז אנחנו מגיעים על הנושא הזה של המרד הערבי, יש מה לדבר עוד. אפשר לדבר עליו סדרה שלמה של זה, אבל לדעתי תקופת המדינה היא כבר יותר מעניינת. אוקיי, אז אנחנו מגיעים פחות או יותר, נגיד, לא, עוד לא נתחיל במלחמה, נגיד אחרי מלחמת העולם השנייה. מה התפתח אחרי מלחמת העולם השנייה? כי בכל זאת אבידת הלב והמופתי גם, היו לו סכסוכים עם הסורים ועם אחרים, והלך לפה והלך לשם, וכל הנושא הזה של מדינות ערב, אם הם בכלל רצו שתהיה מדינה פלסטינאית, או רצו כל אחד מהם לקחת איזה שטח בשבילו. טוב, הסיפור של אחרי מלחמת העולם השנייה, הוא עומד תחת צילו של המלחמה כמובן, של הסיפור עם רומל, של הסיפור עם הנפט, זה בהחלט... אז מאיפה נתחיל בשבוע הבא, בפעם הבאה? פרוץ מלחמת העולם השנייה זה בהחלט. אוקיי, פרוץ מלחמת העולם השנייה. אז בינתיים להתראות. עוד ושבת שלום. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.